שלום לכולם, האם אי פעם שמעתם על המושג רקורסיה? אז בואו נעביר הסבר קצר גם למי שמכיר וגם למי שפחות. רקורסיה מתקיימת המון בטבע וגם המון בחיי היום-יום. רקורסיה יכולה בחלק מהמקרים להיות אינסופית ובחלק מהמקרים סופית. אבל מהי בכלל רקורסיה? קבלו ציטוט קצר מתוך ויקיפדיה. רקורסיה היא תופעה שמופע שלה מכיל מופע נוסף שלה, כך שהיא מתרחשת ומשתקפת בשלמותה בתוך עצמה. ועכשיו ניתן דוגמה ברורה יותר שתבהיר את העניין. בואו ניקח כדוגמה את סדרת פיבונאצ'י. בסדרת פיבונאצ'י, כדי להגיע למספר הבא, מחברים את שני המספרים הקודמים. בשביל להגיע למספר הבא בסדרה, צריך לחשב את משמעותו של המספר הקודם. דבר תלוי בדבר. וזו רקורסיה סופית, כי בסופו של דבר נגיע ל1-1, ומשם כבר אי אפשר להמשיך ולרדת בסדרה. הנה דוגמה נוספת, אחרונה וחביבה במיוחד. את הדוגמה הזאת תוכלו לנסות בקלי קלות בבית, ובינינו זו הדוגמה הכי טובה לדעתי. אם תשימו שתי מראות, אחת מול השנייה, ותסתכלו באחת מהן, תראו השתקפות של אין סוף מראות, אחת בתוך השנייה. וזאת הייתה דוגמה לרקורסיה אינסופית. ורגע לפני שמסיימים, תנו לי להציג לכם את אחת הצורות הכי מגניבות בטבע. ולמה היא כל כך מגניבה אתם שואלים? דבר ראשון היא צורה רקורסיבית, שזה כבר מגניב. רקורסיבית מלשון המילה רקורסיה. ודבר שני זו צורה שהיא גם סופית וגם אינסופית. הצורה הזאת קוראים פרקטל. והנה היא. פרקטל הוא צורה גיאומטרית שככל שמגדילים אותה עדיין יש בה פרטים קטנים. בעצם בצורה הזאת יש אינסוף משולשים קטנים בתוכה. זה מה שאינסופי בה. שככל שמגדילים אותה מגלים עוד ועוד משולשים. סופי בצורה הזאת הוא המשולש הגדול שמכיל את כל המשולשים הקטנים. וואו, הספקנו ללמוד כל כך הרבה. הספקנו ללמוד שרקורסיה היא פונקציה שקוראת לעצמה. הספקנו ללמוד גם שרקורסיה בחלק מהמקרים יכולה להיות סופית ובחלק מהמקרים אין סופית. רקורסיה מופיעה המון, גם סביבנו בחיי היום-יום. למדנו על פרקטל שהוא צורה גם סופית וגם אין סופית. תודה רבה על ההקשבה, מקווה שהחכמתם.